הייתי שקוע בשינה מאוד מאוד עמוקה. התעוררתי מהקול של היריות. רצנו מהר החוצה מתוך המוצב למחסום עצמו. היינו שם איזה פז'ו ישנה. הדלת של הנוסע שליד הנהג הייתה כבר פתוחה. השמשה הייתה מרוססת מכדורים. היה ריח מאוד מאוד חזק באוויר של זכוכית שרופה. היה אפשר להריח את הפלסטיק שעוטף את השמשה. גופה אחת מונחת מקדימה. היה אחד שישב מאחורה עם M16 והוא כנראה צלף לבחור בשם לב פסחוב. מצד ימין משהו כמו איזה כמה מטרים, הגופה של לב הייתה מונחת על הכביש עם דם, והמפקד שלי ביקש שאני אוציא את הגופה של המחבל החוצה כשהאצבע שלו עוד הייתה על ההדק, על ה-M16 מאחורה והיה מדמם לתוך המושב של האוטו. הרגשתי שאני פועל ממש בצורה אוטומטית, כמו מישהו שמתהלך מתוך שינה. מצאתי את הרשימת שמירה ולא יכולתי לחבר למה לב בכלל היה בתקרית הזאת. הסתבר שלב לקח את המשמרת שלי, את המקום שלי, כדי שפשוט אני אוכל לישון עוד קצת. ו10 דקות לתוך המשמרת, לב נהרג. קברו את לב פסחוב בשולי החלקה הצבאית, רחוק מכל החיילים האחרים. אמו לא הייתה יהודיה, אביו כן יהודי, ולכן הוא נקבר מחוץ לחלקה. זה היה ההסבר ההלכתי. עכשיו, בתור בן אדם שבא מרקע דתי, ידעתי שההלכה הזאת איננה מבוססת על התורה. היא לא מבוססת על התנ"ך. כל פעם שהייתי שומע את זה, זה היה כמו דקירת סכין בלב. לא מספיק שהבן אדם נתן את החיים שלו למען המדינה, עכשיו גם המשפחה שלו מקבלת את הזעזוע הזה. המשפחה שלו ברחו מחבר העמים בגלל שרדפו אותם על יהדותם. זה למה אבא שלו החליט לבוא לישראל. עכשיו פתאום הוא מגיע לישראל ובאקט של הקבורה אומרים לו, תקשיב, אתה לא שייך לחברה שלנו. התחלתי לעבוד בחברת הייטק בארץ. הם שלחו אותי בשליחות לאוסטרליה, ואני לא אשכח שאז הגיע חבר. אני זוכר שהסתובבנו לאורך נהר הירה. הייתה איזו בחורה בלונדינית שעמדה שם מרחוק, והוא פשוט שם עליה עין ואמר, אולי יגאל בוא נתקרב, אולי נתחיל איתה. הבחורה הבלונדינית הזאת ניגשה אלינו. מאיפה אתם? אמרנו, אנחנו ישראלים. היא שאלה, אתם יהודים? אמרנו, כן. אתם מאמינים באלוהים? אמרנו, כן. אתם מאמינים שהוא כל יכול? אמרנו שכן. היא שאלה שאלה שעד היום מהדהדת לי בראש. היא שאלה, האם יכול להיות שאלוהים שהוא כל יכול ילבש בשר ודם ויתגלה בצורת בן אדם? אני בלב שלי אמרתי כן. המחשבה הזאת לא עזבה אותי. אח שלי התחיל להאמין שמשיח ישראל זה ישו. הוא קרא לו ישוע. ואחי פתאום אמר לי, תקשיב, למה אתה כל כך מופתע שאלוהים לובש בשר ודם? זה לא איזה תפיסה נוצרית. זה משהו שהופיע כבר בתנ"ך. אז הוא הפנה אותי לסיפור של בספר בראשית, שאברהם יושב בפתח האוהל. הסיפור מתחיל, וירא אליו אדוני, י' ה' ו' ה'. הקדמה שהנה אדוני, שהוא אלוהי ישראל, התגלה לאברהם. אני זוכר שהיה לי מיגרנה מאוד מאוד חזקה, וחשבתי ברצינות על השאלה הזאת. נוצר איזשהו סנהדרין בראש שלי. אם אתה תקבל את ישוע, תראה מה עשו לאח שלך, תראה איך הם התקררו כלפיו. זה מה שהם יעשו לך. ואני זוכר שהסתכלתי עמוק בלב וראיתי את הריקנות שבפנים. ואם לישוע כן יש את התשובה למשמעות החיים, אני רוצה את התשובה הזאת, אני רוצה לדעת. ואז אני זוכר שהמיגרנה גברה, והתחילו לצוף כל המחשבות על כל ההיסטוריה היהודית. אנחנו נרדפנו המון על ידי הנוצרים. ואם אני אקבל את ישוע, זה אומר שאני במחי יד פשוט מסכים עם כל מה שנעשה לעם שלנו. פתאום צצה מחשבה, למה אתה שופט את ישוע? האם אתה קראת את מה שהוא לימד? האם פעם קראת את הברית החדשה? בוא תשפוט את ישוע על בסיס מה שישוע עצמו לימד, ולא על בסיס מה שאנשים עשו בשמו בהיסטוריה. באותו רגע ישר קמתי על הרגליים, התפללתי, אמרתי,
אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אני מוכן להאמין שאתה לבשת בשר ודם והתגלית בישוע בתור משיח ישראל. אבל התורה שלך מצווה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אני מבקש ממך שתאמת לי שבזה שאני מקבל את ישוע אני לא הלכתי והאמנתי באלוהים אחרים. שאתה הוא אכן אותו אחד, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. אלוהים שהוא רוח בסיפור של הברית החדשה בישוע, הוא לבש בשר ודם בתור איש יהודי מבית דוד. בא שירת את עמו, את עם ישראל, אחרי שהוא ריפא חולים, הקים מתים, נתן את החיים שלו בשביל הצאן העובדות של עם ישראל, של בית ישראל. ואז מה הוא קיבל? צלבו אותו מחוץ לירושלים. הנה חבר שלי שבא מחבר העמים, לב, מארץ שאני לא מכיר, לבש מדים של חייל ישראלי, בא לשמור גם את הזהות שלו ולהציל, להגן, לשרת את המדינה, והוא נהרג. מסר את הנפש שלו למען המדינה. אם לא הציל, לא יודע כמה אנשים חילוניים ודתיים, לפחות אני יודע שאחד הוא הציל וזה אותי, כי הוא הלך למשמרת הזאת במקומי. מה הוא קיבל? נקבר מחוץ לחלקה הצבאית. במקרה של לב, הרבנים הבינו שהם טעו, ואז הם הוציאו את הגופה, והם קברו אותה במקום יותר מתאים בתוך החלקה בבית שאן. מה עם אותה מסורתיות ואותה זהות שאנחנו תפרנו מחוץ לתנ"ך, היא זאת שעברה למעשה את הרבנים לעשות את הטעות בקבורה של לב. מה אם אותה טעות היא מה שקרתה גם לפני 2000 שנה כשמסרו את ישוע לצלב, והוא נצלב מחוץ לירושלים.